קריית שמונה נמצאת בתקופה משמעותית של שיקום והתחדשות. העבודה המאומצת של ראש העיר והצוות המקצועי לצד החלטת הממשלה האחרונה נתנו דחיפה חשובה מאוד לקידום תוכניות ההתחדשות העירונית בעיר. המהלך הזה כבר מתקדם בשטח, ובסרטון הזה נסביר מה עומד לקרות. איך אתם כתושבי המתחמים יכולים להיות חלק בתהליך, כמה זה יעלה לכם, רמז, זה לא יעלה לכם כלום אם תקפידו על הכללים. והכי חשוב, מה צריך לעשות ומה אסור לעשות. אז בואו נסתכל רגע על התמונה הגדולה. בימים אלה המינהלת מקדמת בעיר מספר מתחמי פינוי-בינוי משמעותיים בשלבים שונים של תכנון והתארגנות. כשאנחנו מדברים על התחדשות עירונית, אנחנו לא מדברים רק על בניין בודד, אלא על שכונות שלמות, מתחמי דיור ותיקים שיערסו ויבנו מחדש כחלק ממהלך עירוני רחב ומשמעותי. זה אומר מתחמי מגורים מודרניים יותר, עם ממ"דים, מעליות, תשתיות חדשות ומרחב ציבורי משופר. בקריית שמונה זה חשוב במיוחד. בהיבט הביטחוני, הפרויקטים יעניקו מיגון תקני ואיכותי לכל דירה. ובהיבט הבטיחותי, המבנים החדשים יהיו מוגנים גם מפני רעידות אדמה. בקריית שמונה, כמו בערים רבות בפריפריה, הפרויקטים האלה לא תמיד כלכליים ליזמים. לכן המינהלת העירונית, יחד עם הממשלה, מקדמת את התכנון ופועלת לגיוס התקציבים ומענקי ההשלמה שיאפשרו לפרויקטים האלה לצאת לפועל. לכם תושבי המתחמים יש תפקיד חשוב מאוד בהצלחה של התהליך. להתארגן נכון, לפעול יחד, ואיך תעשו את זה? תעזרו בליווי המקצועי ללא כל עלות של המינהלת. כדי שהתהליך יתקדם נכון ומהר, אסור לקצר שלבים. המסר הכי חשוב שלנו אליכם הוא לא חותמים לפני שמתייעצים. גם אם פנו אליכם ואמרו לכם שזה לא מחייב או שכולם בשכונה כבר חתמו עם יזם מסוים, עוצרים רגע, בודקים ומתייעצים עם המינהלת. היזם הוא בהחלט שותף משמעותי וחשוב בתהליך, הוא זה שבסופו של דבר יבנה. אבל חתימה מוקדמת ולא מאורגנת עלולה לעכב את הבניין, לפגוע בהתארגנות הדיירים ובמקרים מסוימים אפילו לסכל את קידום הפרויקט. סדר הפעולות הנכון הוא, קודם מתארגנים בנציגות דיירים מסודרת, אחר כך בוחרים עורך דין דיירים עצמאי שמייצג רק את האינטרסים של בעלי הדירות. ורק לאחר מכן בוחנים יזמים, הצעות וחתימות. המינהלת כאן כדי ללוות אתכם לאורך הדרך, להסביר, לבדוק, לכוון ולוודא שהתהליך מתקדם בצורה מסודרת, אחראית ושקופה. לא חותמים לפני שמתייעצים. בפרויקטים של פינוי-בינוי מהסוג שלנו, מתחם מאורגן הוא מתחם שקל יותר לקדם. ומה זה מתחם מאורגן? מתחם מאורגן הוא מתחם שבו יש נציגות דיירים פעילה, קשר מסודר עם כל השכנים, מפגשי עדכון והובלה מסודרים, ועבודה שוטפת מול המינהלת העירונית. ככל שהמתחם מאורגן יותר, קל יותר לקדם אותו מול גורמי התכנון, מול הממשלה, ובהמשך גם מול יזמים, ובקבלת המענקים הנדרשים למימוש הפרויקט. לכן, חשוב לדבר עם השכנים, להגיע למפגשים, להצטרף לקבוצת הוואטסאפ של המתחם שלכם, וכמובן, לבחור באופן מסודר נציגות דיירים שתייצג אתכם בצורה טובה. התחדשות עירונית היא תהליך ארוך, אבל הזמן יעבור בכל מקרה. ככל שנתארגן נכון כבר עכשיו, נוכל לעבור את שלבי התכנון, הבחירה והבנייה בצורה מסודרת ובטוחה יותר. המינהלת להתחדשות עירונית כאן, בשבילכם, ללא עלות, תעזרו בה.